גדלתי בבית עם אמי ואחותי הקטנה ממני בשנה. היה לנו בית חם, מקסים. הבית והסביבה, בתי ספר שגדלתי, היו באווירה חילונית. בגיל 16 מצאתי את עצמי בעולם הדוגמנות. אני זוכרת שבאחד הפעמים בשבת חיפשתי איזשהו אלבום תמונות והפכתי ככה את כל הבית, הפכתי ולא מצאתי. ותוך כדי זה שאני הופכת את כל הספרים, נפלו עליי כל מיני קונטרסים קטנים, וככה שאני מנסה לבוא ולחזיר אותם למקום, נשאר לי בעיית קונטרס שנקרא מציאת הזיווג. ואיכשהו זינן אותי מה זה הדבר הזה. לקחתי את זה לחדר, נעלתי את עצמי ככה בשקט את החדר והתחלתי לפתוח ולעיין, לראות מה, משהו ככה סקרן. וזה נורא נורא ככה, בלעתי כל מילה בצמה ונורא הסתקרנתי להבין מה הדבר הזה אומר. יש פה עולם ומלואו, יש פה מישהו שמשגיח מלמעלה. יש מישהו למעלה שמסדר את העולם. האמנתי לכל מילה שבעצם כתוב בקונטרס הזה, כי הכל כל כך הסתדר והכל כל כך היה הגיוני ואמיתי, ובהחלטתי שמאותו רגע אני מאמצת את הקונטרס הזה לליבי, והיה שם כל מיני נקוטי תפילות בעצם על מציאת הזיווג, ואני מתחילה להתפלל, לבקש ממי שיושב במרומים, לבקש בעצם את הזיווג שלי אמיתי שאליו אני שייכת. באמת אחרי 3 שנים מצאתי את הבחור שאיתו אני בעצם רוצה להמשיך את המסע. התחתנו בחתונה חילונית לגמרי. חתונה מאוד צנועה ופשוטה. שאני זוכרת ממש חודש לאחר החתונה, באחד הפעמים, באחד הבקרים, הלכתי לכיוון העבודה, ובדרך שמעתי ככה כל מיני קולות של כל מיני קריאות לעברי, שזה ככה מצד אחד זה החמיא ומצד שני זה כבר לא החמיא, כי בעצם הייתי אישה נשואה. והרגשתי לא טוב עם עצמי, אבל ככה אני זוכרת שהגעתי לעבודה, ישבתי מול המחשב, אמרתי לעצמי, תראי, את אישה נשואה, איך יכול להיות שבעצם את ככה מסתובבת ברחוב ואת מקבלת כל מיני תגובות מהרחוב וזה לא מתאים. ואמרתי לעצמי, אחרי הצהריים אני אבקש מבעלי, נלך לעיר ואני אקנה לעצמי כובע ושמלה. אני פשוט ככה אשים את זה ואז אני אראה יותר פחות בולטת. ובאמת קניתי את שמלה באותו כובע, למחרת הגעתי איתה לעבודה, לא היה לי שום כוונה בכלל לראות איזושהי שונה. מבחינתי זה היה סתם איזשהו שינוי בלבוש, אבל הוא היה מאוד משמעותי. ורציתי להודות לבורא עולם, שבעצם אחרי התפילות וכל המסע הזה של התחנונים והבחיות בתפילה, אכן זכיתי לזה. ורציתי עכשיו להמשיך ולהודות, כי כבר אני לא יכולה להתפלם אותו קונטרסט, כי אכן מצאתי את הזיווג. אז איך מדהים? היה ככה בעיר, גדלתי בחולון, אני זוכרת שהיה שם איזושהי חנות שבעצם תשמישי קדושה, שמזוזות, של כל מיני ספרי קדושה. נכנסתי לשם ואמרתי, שלום, אני רוצה בבקשה את הספר הזה שבנות מתפללות בו. אז הוא אומר לי, סידור? אז אמרתי לו, אין לי מושג איך קוראים לזה ספר שאפשר להתפלל בו, שבנות מתפללות. הוא ככה הגיש לי איזשהו ספר ככה עבה וכתוב בו סידור לבת ישראל. הגעתי הביתה ופתחתי את אותו סידור. אמרתי, טוב, עכשיו אני צריכה להודות. איך מדהים. אני אתחיל לקרוא מה הדף הראשון, וככה התחלתי לקרוא דף ועוד דף ועוד דף. כשהתעייבתי, הפסקתי, שמתי סימניה, יותר מאוחר התחשק לי עוד להמשיך לדעות, המשכתי. עד שסיימתי את הדף האחרון וחזרתי חזרה. ככה זה היה במשך איזה כמה חודשים. ובאחד הפעמים בעלי הלך למילואים ולקחו אותו ללבנון, באותה תקופה היה שם איזושהי מתוחות מאוד גדולה. ואני ככה נשארתי לבד בבית, קלה צעירה. אני זוכרת שהליכה רדות, אימא. נורא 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 חששתי לחייו ואני זוכרת שאמרתי תמיד, אתה זה שיושב שם למעלה, אני מבקשת ממך, תעשה שבלי יחזור מהר הביתה ויהיה בריא ושלם, ואני מבטיחה לך שאם הוא יחזור הביתה בריא ושלם, אני שומרת שבת. אני זוכרת שבעלי ממש באותו שבוע חזר הביתה, ולהפתעתי הוא קיבל את זה בצורה ממש ממש יפה. יצאתי לשיעורים, שאפתי ובלעתי בצמה כל דבר שרק יוכלו להסביר לי על בורא עולם. אהבתי כל דבר שרק היה קשור ליהדות, כל כך נשאפתי לזה, כל כך זה היה המקום שלי, כל כך הבית שלי, הרגשתי את בורא עולם איתי יד ביד. אבא, סוף סוף יכולתי להגיד אבא, כשהייתי מדליקה נרות, ולהגיד אבא, הייתי בוכה, כשאמרו לי, את יכולה להגיד אבא, יש לך אבא למעלה בשמיים, וכל כך הרגשתי שיש לי אבא, שכל מילה שאני בעצם קורא אבא, זה אמיתי, יש לי אבא. ובעצם דווקא באותה תקופה שסוף סוף זכיתי לפרי בטן והבית ככה התייצב, ככה משום מה פתאום התחיל להתפורר הקשר שלי עם בעלי. בכל מקרה מצאתי את עצמי עם תינוק בן 10 חודשים ותהליכי גירושים.
המשכתי לחסות את הראש, המשכתי להתלבש בצנות, המשכתי להיות כמו שהייתי תמיד. ולהפך, יותר התחזקתי, יותר התחברתי, יותר דיברתי עם בורא עולם. הרגשתי שבורא עולם סוגר לי מעגל, אני ואת והילדים. אלך למי לפנות, רק אני כאן בשבילך. אחרי 4 שנים הכרתי בחור בשם דורון פולקובסקי, הוא היה התלמיד של הרב זילברשטיין יצחק. בחור מקסים. ברוך השם מצאנו את עצמנו נישאים, הרב זילברשטיין חיתן אותנו אצלו בכולל. האמת היא שאחרי הנישואים עברנו לגור בעיר אלעד, עיר מקסימה, שבעצם מכאן התחיל לי ככה כל מיני שאלות. בעצם בכלל הכיסוי ראש בעיקר זה מה שהעיק עליי, כי לי היה מאוד קשה לחסות את הראש. באותה תקופה שמתי והורדתי ושמתי והורדתי ושמתי והורדתי. עד שכבר הגעתי למצב שאמרתי לבורא עולם אני מעדיפה, בעצם כשכבר הבנתי את עצם הכיסוי ראש, אולי אני אקצין, אבל באותה תקופה אני זוכרת שאמרתי, בורא עולם אני מעדיפה שתקרוד לי את הראש מאשר שיקשלו בבני אדם, מאשר שלא יהיה לי כיסוי ראש. או שאתה עוזר לי לשים כיסוי ראש, או שאתה קורא לי את הראש, כי אני לא מוכנה להכשיל בני אדם, כשכבר הבנתי את המהות ואת החשיבות של הכיסוי ראש. וכשהגעתי לילד אמרתי, וואי, למה סיפרו לי שכל כך קשה לחסות את הראש? תסתכלי, יש פה נשים שהולכות ככה עם פאה מהממת, פעם מבלונדינית, פעם מחומה, שיער גולש מאלף, שהיא נראית פשוט מדהימה. ולמה כל כך הייתי צריכה להילחם ולחסות את הראש במטפחת? מה זה הסיפורים האלה? ובסלי אומר גיהנום, וזה אומר ככה. מה זה השטיות האלה? תסתכלי, זה אנשים שנשואות לתלמידי חכמים. אז אם הם יכולות, מי אני, הבעלת תשובה הקטנה, שיבוא ויגיד להם מה אתם שמות את הדבר הזה על הראש? והחלטתי שזהו, אני שואלת רב, והפעם התשובה שאני מקבלת זה מה שהשם רוצה, וככה עשינו, ודורון באמת שיתף איתי פעולה. ואז אני זוכרת שככה דורון התקשר ואמר לרב, שלום כבוד הרב, ככה וככה וככה, ואז הרב אמר לו, תשמע, אין שום איסור בהלכה לאישה ללכת עם פאה, לאישה מותר להיות יפה, הרבה גדולי הפוסקים אשכנזים כן התירו פאה, ואין שום איסור, תניח לה, תעזוב אותה, היא אישה, מותר לה גם לצאת לרשות הרבים, תניח לה. ואז אני זוכרת שדורון אמר לו, אבל אשתי אישה מאוד יפה, ואם היא תרבוש את הפאה זה הופך אותה ליותר יפה, ואני מבטיח לך הרב שהיא בטוח מכשילה. אז הרב אמר לו, אין שום איסות. הוא ניתק את השיחה והוא סיפר לי, וכמובן אני שמעתי כבר את הכל. אני מבחינתי... באמת, כמו שאומרים, אין שמחה כהתרת הספקות. למחרת בבוקר, ממש למחרת בבוקר, כמו קלה שהרגע הולכת להתחתן, כבר מצאתי את עצמי בבני ברק. אצל אחת הפעניות הידועות, ישבתי שם יום שלם, כאילו עכשיו אני ביום של כיף. ומצאתי לי את הפעה שהכי אני אוהבת. ושילמתי עליה $1,000. הגעתי הביתה, הייתה בקופסה, והחלטתי שאני מחדשת אותה בשבת. ואני זוכרת שככה הלכתי במשך שנה, בסך הכל שנה. אני זוכרת שבלי תמיד היה אומר לי, הוא תופס את הראש ככה ומחזיק את הראש עם האדם, ואומר לי, יואו, אני לא מאמין שאת יוצאת ככה החוצה. אין מצב, תביא לך לי החיים שאת לא מכשילה. אין. את בדיוק נראית דוגמנית חרדית כמו שהיית נראית לפני שנים, ואני חותם לך את זה כשאת יוצאת החוצה. את מכשילה. אפילו שהייתה לי פעת תנועה, אומנם כבר לא, היא לא הייתה פאה דחוליה הראשונה של הצוואר, זה נכון, היא הייתה יושבת על הכתפיים. כי ראיתי לה נכון שככה כבר כולם הולכות, וזה לא חריג. והלבוש שלי היה עדיין אותו לבוש, למרות שבעקבות הפאה, קצת גם הלבוש השתנה. אני זוכרת שאם הייתי הולכת עם חציות שהן עד למטה יותר ארוכות מאחרי הברך, אז לקחתי יום אחד את כל החציות שלי, פתחתי את המכונה התפירה. ופשוט התחלתי לקצר אחת אחת, כמו שההלכה אומרת, 10 סנטימטר אחרי הברך. והחולצות קצת התחילו להשתנה, זה כבר לא חולצות מכופתרות, אלא חולצות קצת יותר תמודות, התפילות שלי כבר לא היו אותן תפילות. ואז אני זוכרת שבאחד הפעמים שאוכל ככה מתבשל על הגז, וככה אני נשנת על השש ומחכה ככה ללד הגז, ואני מסתכלת ככה באופן ככה כללי על הבית, ואני אומרת, וואו, ככה עם עצמי במחשבה, ברוך השם, הרעיון תקין, הרופא אמר לי שהכל תקין, הילדים עובדות החינוך. מסודרים, ולא יודעת נחזור מהכל, ככה, זה היה חורף כזה, בתוך כזה שאני חושבת ככה, וככה טוב לי, והבית כבר, הכל על מי מנוחות, הכל במקום, אחרי כל הסערה הגדולה, ובלגן שעברנו, ככה אני נושמת לרווחה, ופתאום משום מקום, אני כאילו מישהו בא ולחש לי באוזן, או שלא יודעת מאיפה הגיעה המחשבה, או לחישות האלה באוזן, בתוך כזה שאני חושבת את זה, הוא אומר לי, כן, אבל בבית הזה, את הולכת להישאר לבד. ואז תוך כזה זה ככה, אני מנענת את הראש, ואני זה משהו שכאילו, של שניות שקרה לי בתוך הראש, ואני
לא הבנתי מה זה הדבר ההזוי הזה, מאיפה בא לי המחשבה הזאת, ואני כאילו לא נלחמתי איתה. אבל זה תפס איזשהו מקום במחשבה, כאילו, השם ישמע, כאילו, מאיפה בא לי הדבר הזה? הגיע היום ראשון, זה היה אי בכסלב, והיה יום, זה היה חורף. ואותו יום היה יום יפה, יום של שמש, בעלי חזר מהבית כנסת, ובעצם הייתי אמורה לצאת עם בעלי לקנות כל מיני דברים שהיו חסרים לנו לעסק. אני זוכרת שנכנסנו לרכב, קשרתי את הקטנים בסלקל, קשרתי את עצמי, כל הדרך אני זוכרת שאפילו שרנו, דיברנו, היה יום כזה יפה, יום חמים. נסענו לכיוון משאב צפריה, שזה ממש רבע שעה נסיעה מאלעד. בדרך חזרה הבית, שכבר היינו דקה מאלעד, למעשה כבר רואים את העיר מצד ימין, בצומת רנטיס, בכניסה לאלעד, היינו מעורבים בתאונה חזיתית. שזה היה על 200 קמ"ש, כי אנחנו באנו מהכיוון הזה המאה, והנהג שבא ממול היה על 100. היינו מעורבים בתאונה חזיתית, שבמקום בעלי נהרג, הנהג שבעצם היה מעורב נהרג, הוא היה תושב אלעד. הבן שלי בן השנתיים שישב מאחורי דורון, נפצע קשה, נשברה לו חוליה בגב, והתרסקו לו הרגליים. הילד שהייתה מאחוריי, ממש שריטות קלות, בנס יצא, ואני זה ממש סיפור אחר, אני התרסקתי כולי מקדימה. הייתי בחודש שביעי, הרחם התפוצץ לי, כל התינוק, העובר היה מחוץ לרחם, הצלעות נשברו וקראו את הריאות, ובאותו רגע כמובן הייתי כבר על סף מוות בעצם. כל היד נשברה לי, התחול נקרא לי, היד התרסקה, כל האיברים הפנימיים התרסקו לי, הנס הגדול שהרגליים והראש לא נפגעו. אני הייתי ממש במצב של מוות, באמבולנס היה קו ישר, וחדר ניתוח לא היה רופא בתל השומר שלא היה נמצא שם. אני רואה את עצמי במקום מאוד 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 גדול, כאילו נכנסתי לתוך אולם, אבל האולם הזה אני בעצם עומדת במקום שאין בו רצפה, אני עומדת, אבל אני עומדת על שמיים. אני מרגישה שאני עומדת במקום שאני מצליחה לעמוד, אבל זה כאילו מתחת אני רואה שמיים, וגם מלמעלה שמיים. אבל אני מרגישה שאני בתוך אולם, אולם מאוד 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 גדול, אולם מלא אור. אני רואה את עצמי בבגדים של בית חולים, בגדים של חולה, בגדים של כמו פיג'מה של בית חולים. ואני מרגישה שאני חולה, אבל לא כואב לכלום. בתוך כזה שאני נכנסת לתוך האולם הזה, אני שומעת קולות וצעקות, הכל בגללך, הכל בגללך, תראי מה עשית לנו, הכל בגללך, את אשמה, הכל בגללך. וככה אני שומעת את הכל מתחזק ומתחזק, ואני נכנסת לאולם, בתוך כדי זה אני רואה מרחוק כל מיני אנשים, אני רואה אבות ואימהות וסבים וסבתות וילדים קטנים ותינוקים, ואני מתקרבת ואני שומעת הכל בגללך, הכל בגללך, והם צועקים אליי ומתקרבים אליי יותר, והכל הזה יותר חזק, ואני מבינה שצועקים עליי, עליי, ואני לא רואה שום אדם אחר לסביבי, ורק אני נמצאת שם, ואנשים האלה מסתכלים וכועסים עליי, הכל בגללך, תסתכלי, נענשתי בגללך, וצועקים, אנחנו קיבלנו אנשים חמורים בגללך, את אשמה, תסתכלי מה קרה לנו בגללך, ואני בוכה, ואני מתחילה להיכנס ללחץ, ואני מתחילה להבין שצועקים עליי, ופתאום אני מתחילה לבעל, ולפקוט, ולהבין למה צועקים עליי, למה אני, מה עשיתי. כרגע אני הייתי במקום שזה מה שראיתי, אבל ראיתי את עצמי חולה, ראיתי כזאת בלויה, ועם פיג'מה כזו בית החולים, וככה כזרוקה כזאת וחלשה, ואז הכל מתגבר, אומר, הכל בגללך, את החטאת אותנו, אנחנו נענשנו אנשים חמורים בגללך, את החטאת אותנו, את הלכת ברחוב וגרמת לנו להסתכל עלייך, ואת גרמת לנו לחשל בגללך, ותסתכלי מה קרה בגללך, ותסתכלי מה יצא ממנו בגללך. ובאותם רגעים אני הרגשתי בושה שאי אפשר לתאר, שאם היה אפשר שהאדמה תבלע אותי, לא היה לי לאן לברוח. וצעקתי בכל הכוחות עד שבאותם רגעים נבלע לי הכל וגם לא היה לי קול. לא יכולתי לקום לברוח כי לא היה לי איפה להסתתר. הדבר היחידי שהרגשתי בושה. ואני רוצה להגיד לכם שבושה זה עונש מוות שם למעלה. היה עדיף לי ששרפו אותי, שיהרגו אותי. לא יודעת מה יעשו לי, רק אל תביישו אותי. אל תביישו אותי, זה פשוט עונש מוות. גם הרגשתי לא רק מהבושה, הרגשתי באותם רגעים גם החמצה. הרגשתי כאילו החמצתי משהו. יו, היה לי הזדמנות ולא ניצלתי אותה. ובעיקר
בעיקר אני זוכרת את הדמעות שלי. הדמעות שלי כל כך היו חמות ולא יכולתי להפסיק לבכות. הרגשתי דמעות רטובות על הפנים, חמות, שורפות לי את העיניים ובושה. וזה היה בשבילי עונש מוות. וכשצעקתי למה אני רק בעלת תשובה, אני פתאום רואה סרט של כל החיים שלי. מה שהייתי תינוקת ואני רואה את הסרט רץ, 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 עד שאני פתאום רואה איפה הוא קצת התעכב, כמו מין הילוך איתי כזה, את התמונות שהייתי דוגמנית. ואז אני רואה את עצמי שם בלבוש הלא צנוע, ואז אני רואה את עצמי עם השיער שלי, ואז אני רואה את עצמי כאילו ממש כמו מיני תמונות שאני הייתי באותה תקופה בגיל 16, 17, 18, שככה לאט לאט התחלתי להתרחק בעצם מעולם הדוגמנות, והתחלתי לפשפש בתשובה. ואז במקביל אני רואה את עצמי כשכבר חזרתי בתשובה, ואני רואה את עצמי עם הכיסוי ראש, ובעיקר אני רואה את התמונות שלי כשהלכתי עם פאה. ואז אני בעצם מבינה שהתמונות שלי שהלכתי עם הפאה, ואת התמונות שלי שהייתי דוגמנית, זה בדיוק אותם תמונות, זה בדיוק אותו מראה. אני הבנתי באותם רגעים שמנסים להראות לי שאני לא בעל התשובה, שאני לא נראית, זה לא תשובה. כבר באותו רגע אני הבנתי בעצם למה אני נהנשת. משם אני רואה את עצמי נמצאת בתוך חדר, שהוא כמו מין חדר, כמו צינוק כזה. חדר קטן, שהוא נראה כמו מין בית חולים כזה קטן. לא, אפילו אם זה בית חולים, אולי כן חדר קטן כמו בבית חולים, אבל כמו צינוק קטן כזה, מאוד קטן, שאני יושבת שם על כיסא. ובכיסא הזה אני יושבת כמו אדם שהוא צמח, כן, צמח, פשוט ככה הייתי צמח, עם בגדים של בית חולים, בלויה כזאת, יושבת על כיסא ככה עם הראש שמות, ועדיין שמותות, לא יכולה לזוז, אפילו לא יכולה להזיז את הראש, ממש כמו אדם צמח שיושב על כיסא שהוא רק יכול להזיז את העיניים. ככה ראיתי את עצמי בתוך החדר הזה עם הפיג'אמה ועם הראש עמוד ועם הידיים שמוטות, יושבת ככה בלויה ועם ראש ככה למטה קצר. ואז ככה אני הבנתי שזה החדר הזה בו אני בעצם מרצה את העונש לבד, וככה הייתי יושבת עצובה. ואז באחד הפעמים כשאני יושבת בחדר הזה נכנסה אישה מאוד צנועה, הייתה לבושה בגדים לבנים במטפחת, כיסוי ראש לבן רגיל כמו שכל אישה יהודיה קושרת על הראש. אישה מוארת, אישה טובת לב, הייתה יושבת איתי ומסבירה לי, פותחת איזשהו ספר הלכות של צניעות של בת ישראל, יושבת ומקריאה לי כל מיני הלכות של צניעות, כל הזמן הלכות על בגדים, על חולצות, על חציות, על מטפחת, על הכל. הייתה יושבת ומקריאה לי הלכות צניעות, כל הזמן היא הייתה באה קצת, מקריאה לי והולכת. ואז היא פעם, אחד הפעמים אותה אומרת לי, לאחיה, למה עשית ככה? למה היא צריכה לראות את הכיסוי ראש? למה היא צריכה ככה להרוס את הבגדים שלך? למה ככה היא צריכה לראות את הצניעות שלך? את היית צנועה וטובה, וכל כך היה נחת רוח ממך. למה היא צריכה לשנות את הלבוש? למה היא צריכה לראות את הכיסוי ראש? ובאחד הפעמים היא באה ואמרה לי, הילדים שלך בסדר, את תדאגי, משגיחים עליהם, הכל בסדר איתם. וגם פה כשאמרה לי, הילדים שלי בסדר, עוד הפעם צעקתי, הילדים שלי? למה? מה קרה לילדים שלי? הרי לא היה לי תחושת זמן, אני לא ידעתי שאני בלי הילדים שלי, אני לא ידעתי שאני כרגע חולה ואני לא נמצאת איתם כבר תקופת מה. והתחלתי לצעוק ולהשתולל ובכיתי, והעונש הזה היה עונש מוות, שמספרים לי דברים על עצמי ואומרים לי דברים שאני בכלל מנותקת מהמציאות הזאת, שאני פשוט לא מבינה מה אומרים לי והילדים שלי, וזה כל כך עצור וקשה. שאומרים לך דברים שקרו לך ואת בכלל לא יודעת שהם קרו לך, כי את לא ראית שהם קרו לך ואת לא מרגישה שהם קרו לך, וזה פשוט היה עונש מוות ונורא. וגם לא יכולתי לעשות כלום, כי כל מה צעקתי לא שמעו, ולא יכולתי לזוז ולא יכולתי לקום, ושאתי שם פשוט כמו אדם צמח שחורק להזיז את העיניים, וזה פשוט היה נורא נורא נורא. ואז באחד הפעמים יום אחד באה ואמרה לי, לאחי היקרה, את יודעת, אני נשלחתי מההיכל של הבבא סאלי. הבבא סאלי שלח אותי אלייך, הוא ביקש ממני לבוא ולעזור לך וללמד אותך מה זה בת ישראל צנועה, מה זה הלכות צניעות של בת ישראל, מה זה מטפחת, מה זה חצאית, מה זה צניעות. ואז היא לקחה מטפחת לבנה, קשרה לי על הראש ואמרה לי, לאחיה, אבל הפעם את תצאי מכאן אך ורק עם מטפחת, אך ורק עם כיסוי ראש על הראש. ככה, זה מה שראיתי עד לאותו זמן. ואז באמת הייתי בעצם בתיקון נמרץ חודש ושבוע. באחד הפעמים, או יותר נכון בערב הראשון שכבר התעוררתי, אני זוכרת שבאותם רגעים עדיין שכבתי במיטה, ואז לא יודעת איך תוך כדי זה פתאום הרחתי ריח של תבשילים, ריח של ניחוח של בישולים של שבת.
ופתאום תוך כדי זה שאני עם הריח של הבישולים, זה היה חזק וטוב, שאני אוכל לתאר לכם את העונג שהרגשתי, תוך כדי זה שאני מריחה את הריחות האלה, פתאום הרגשתי כאילו התנתקות, כאילו אני יוצאת מעצמי, אני מרגישה את עצמי מתנתקת, אני רואה את עצמי למעלה בתקרה, ואני רואה את עצמי שוכבת על המיטה, ואני עולה למעלה, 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 וטוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי. מתוך כדי זה שאני עולה למעלה, אני פתאום עומדת במקום שאני רואה שולחן שבת ארוך גדול, ואני רואה את בעלי בקצה השני של השולחן, את עצמי בקצה השני של השולחן, ואת כל הילדים שלנו סביבנו. ואז אני שומעת את בעלי אומר קידוש, ויכולו השמיים והארץ. וואו, כל מילה הייתה שם מילה, וכל האווירה הייתה כזאת קדושה, וכזה גן עדן, פשוט גן עדן. אין לי משהו אחר להגיד גן עדן. זהו, זה מה שהרגשתי באותו רגע. ומה המעמד הזה? אני רואה את עצמי במקום אחר לגמרי. אני רואה את עצמי במקום שכל כולי מוקפת אור. אור עצום וגדול, אור שאור אין סופי. אור שאין בעולם הזה, אור נצחי, אור שגם אם אני אסתכל על השמש, ביום הכי בוהק של השמש, השמש חיוורת, היא שחורה, אין אור כזה בעולם. ובאותו מעמד אני הרגשתי אהבה, חום, חמלה, רחמים. שהאור הזה עוטף אותי ומלטף אותי ואוהב אותי ומרחם עליי ורוצה לתת לי חיים חדשים. האור הזה היה כל כך טוב שרציתי לשאב אליו ולכנס לשם ולא לצאת משם, אבל לא יכולתי להתקרב יותר מדי. והייתי לבושה מין, כמו מין חתיכת בד אחת בצבע לבן. זה היה חתיכת בד אחד שהכיסתה לי גם את, גם את הראש וגם את כל הגוף שלי. מלמעלה עד למטה הייתי עטופה מן כמו בד אחד שחרך את גופי, את כל כולי. ועמדתי ככה צמוד, ומצד שמאל שלי ראיתי את אותה שידה שיש לי עד היום אותה, שבאותה שידה, זה שידת תינוק שלמעשה שם יש לי שתי מגירות גדולות ששם יש את כל המטפחות שלי. זה מה שראיתי באותו מעמד, וככה עמדתי בחרדה ואימה. והרגשתי שאני עומדת מול אור השכינה, והרגשתי אהבה וחום ורחמים וחמלה, אבל יחד עם זה הרגשתי גם צער. הרגשתי שבעצם אותו אור, אותו אור הזה שאוהב אותי ומלטף אותי ורוצה לתת לי חיים חדשים, רוצה לתת לי אהבה אינסוף, רוצה רק לתת לי ולתת לי ולתת לי, הרגשתי כל כך צער. הרגשתי איך עשיתי לו דבר כזה, איך יכולתי להיות כפויה טובה, איך יכולתי לצער אותו, איך יכולתי לעשות לו כזה צער ולבייש אותו לפני כל המלאכים. הרגשתי שביישתי אותו, הרגשתי שציערתי אותו, הרגשתי שגרמתי לו בושה. וזה לא פעם ממקום שכאילו עכשיו תאנשי ותאנשי, בכלל לא. זה יותר בא לי ממקום שכאילו איך עשיתי רע לדבר כזה גדול ועצום שרק רצה, עשה לי טוב ונתן לי ונתן לי ונתן לי ורוצה לתת לי ולתת לי ועדיין נותן לי ורוצה לתת לי חיים חדשים. אז מאותו מקום פתאום הרגשתי כל כך צער עצום, שסליחה שעשיתי לך את זה אבא, סליחה. ואני הרגשתי שאני מול הראש חינה ואין לי מושג מאיפה זה. ופתאום אותה פעה שהייתה לי באותו זמן ביד, בראש, שהלכתי איתה, תפסתי אותה ביד וזרקתי אותה לתוך מול הראש חינה וצעקתי לתוך הראש חינה, זרקתי אותה וצעקתי, הכל קרה לי בגלל הפעה, הכל קרה לי בגלל הפעה. תפסתי את אותה פעה וזרקתי אותה כאילו לתוך האור הזה, כמו לתוך אש כזה, וצעקתי, אני מצטערת, אני מצטערת אבא, אני מבטיחה לך, כשאני אחזור הביתה אבא, אני מבטיחה לך. ואני אומרת לכם, בנות ישראל היקרות, אני מספרת לכם את הרגעים האלה, ואני רואה את התמונות האלה בעיניים, כאילו עכשיו אני חווה את זה, אלוקים, רק אתה יודע, אבא. אני צעקתי באותם רגעים ככה, ואני ראיתי את השידה שלי עם המטפחות, ולקחתי, פתחתי את השידה, ואמרתי לו, אבא, אבא יקר, אני מבטיחה לך, אני אחזור הביתה ואני אנשק כל מטפחת במטפחת, זה כתר על הראש, זה יהלומים. תסלח לי שלא התייחסתי למטפחות האלה בכבוד, תסלח לי שאני לא התייחסתי להם ולא חבשתי אותם על ראשי. אני מבטיחה לך, אני אחזור הביתה, אני אשים אותם על הראש, זה יהלומים, זה כתר על הראש, זה בת מלך. והקדוש ברוך הוא, הרגשתי שהאור מחייך אליי, הרגשתי איך שהמטפחות האלה ממש יעלומים, וחבשתי את המטפחות על הראש, לקחתי אחת המשפחות שלי שאני אוהבת ביו את כאן, והורדתי בסנטי והורדתי בסנטי וראיתי יעלומים, והרגשתי איך אור השכינה מחייך. זה כאילו הנשמה מרגישה כאילו הקדוש ברוך הוא מחייך ועוטף אותי בחום ואומר לי, ביתי היקרה, אני אוהב אותך, אני רוצה לתת לך חיים במתנה, אני רוצה לתת לך שפע, אני רוצה לתת לך ולתת לך ולתת לך ולתת לך.
התאונה קרתה בעלי בכסלב, ולא עליתי לקבר של בעלי עד עיק בכסלב שהיה שנה. ובאותו יום הגעתי לרב עובדיה וסיפרתי לו את הסיפור, והרב עובדיה בעצמו ישבתי כמעט חצי שעה בחדר, ואמר לי תגידי לבנות ישראל הקדושות והתורות, שהוא בדק אחורה ואחורה בכל מה שרק אפשר, בכל הפוסקים האחרונים והראשונים, ובדק ולא ראה ששום פוסק התיר פעם פאה. אני לא מאחלת לה ובת ישראל, ולא לעצמי חלילה, שאני אצא מהעולם הזה שלא תיקנתי את כל, את כל אשר שחטתי. אני היום אומרת לבורא עולם, בורא עולם, כשאני אצא מהעולם, כל מה שאני חווה ועוברת, אני לא רוצה לקבל ציון 99.9, אני רוצה מצטיין, אני רוצה 100, אני רוצה אחרי שאני אצא מהעולם הזה, שאתה תחכה לי עם זרועות פתוחות, כמו אבא שלא רואה את הבת שלו מיליון שנה, שמתגעגע אליה וחוזרת הביתה, שתפתח לי את הידיים ותגיד לי בואי ביתי. ואני ארוץ אליך לזרועות הפתוחות שלך ותקבל אותי, ולא המלאכים יקבלו אותי, שאתה תקבל אותי, שכל הניסיונות וכל המירוק כוונות וכל מה שעברתי ב-20 שנה, שזה גלגול של 1,000 גלגולים, שישה בת 80 לא עוברת, קיבלתי באהבה, קיבלתי והצדקתי עליי את הדין, כי אתה רחמן, ואז עם אלה שחוק פינו ולשוננו רינה, אין רעה מאת השם. תודה רבה, בשורות טובות, תבוכו משמיים. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. תבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. מלוא כל הארץ כבודו, ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו. כהנים משרתים בקודש לכל שירת בן ישי, בן דוד מכניס.